תשואה בנדל"ן זה בולשיט. אני שומע 1,000 פרסומות ביום. בואו להתעשר בקלות. רוצה להתעשר? רק 50,000. החלום האמריקאי! אפס סיכון ואפס מאמץ. אפס קשר למציאות. אז יש לכם כסף בצד, אתם מבינים שהכסף הזה צריך לעבוד בשבילכם, ואתם מחפשים חברה אמינה ומקצועית שתעזור לכם להשקיע את הכסף בחוכמה. אז מה אתם חייבים לדעת? שיש אנשים שאתם יכולים לסמוך עליהם. אני אומר לך, 30% לשנה, תשואה מובטחת. נשמע טוב. ושהחברה עם ניסיון מוכח בשטח. יש לך מסור 5? ורק אחרי זה אפשר בכלל להסתכל על הרווחים. ככה באמת תוכלו לישון טוב בלילה. אז נעים להכיר. קוראים לי חננאל אלבו, ואני מייסד ומנכ"ל חברת ליברטי. אחרי 9 שנים בעולם הנדל"ן בארצות הברית, הבנתי שאין דבר כזה חלומות על התעשרות מהירה. בשביל הכנסה פסיבית צריך עבודה אקטיבית. אז מה בתכלס אני מציע? אני רוצה שתצטרפו לקרן הנדל"ן שלנו בארצות הברית, שגם שומרת על הכסף, גם מייצרת לכם רווחים, וגם מנוהלת על ידי אנשים אמינים ומקצוענים. אז איך מתחילים? בואו נדבר.